כל אדם במהלך החיים עובר זמנים של קשיים, של תוהו ובוהו, של בלבולים, של לחצים, שהוא מרגיש לכאורה שהכל עומד לקרוס, או שהכל כבר קרס, הוא בפחד גדול, הוא בלחץ. זה יכול להיות כלכלית, זה יכול להיות בזוגיות, זה יכול להיות בעבודה הרוחנית שלו, שהוא רוצה להתקדם, ניסה וניסה, פתאום נפל באיזה דבר, והוא מרגיש, אולי זה לא בשבילי, אני כל כך רציתי, כל כך השתדלתי, אבל תראה לאיפה נפלתי, לתהום, שלא האמנתי שאני ארד לשפל כזה, תראה מה עשיתי היום. ואז הוא מגיע לייאוש. כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, לימד אותנו יסוד גדול. הרי בורא העולם הוא לא מוגבל. אז למה הוא ברא את העולם בתהליך כזה של תוהו ובוהו ושלבים של שישה ימים? אדם בונה בית צריך שלבים, פתאום נפל לו משהו, נשבר, יש תוהו ובוהו. אבל אלוקים יכל לברוא את כל העולם בשנייה אחת, הכל היה מסודר. למה הוא ברא את זה בארץ הייתה תוהו ובוהו ושישה שלבים? הוא בא לומר לאדם, תדע לך, גם אני בראתי את העולם בתהליך של תוהו ובוהו ושלבים, אף על פי שיכלתי לעשות את זה מהר. אבל תדע שהעולם בנוי על שלבים, על תוהו ובוהו, על סבלנות, בסוף אתה תגיע לשבת. אחרי ששת הימים, הגיע יום שבת, אחרי ששת ימי הבריאה, ואז רואים את פאר היצירה. כך אדם, גם כשהוא מרגיש, ניסיתי, לא הלך לי, נפלתי, לא תיבעל. שבע ייפול צדיק וקמה, שבע הזה מרמז על שבעת ימי בראשית. בסוף אתה תגיע לשבת, אתה תגיע למנוחה. גם אם נפלת, ניסית, לא הלך, אל תתייאש. יש לך כוחות, יש לך יכולות, תאמין בעצמך, תאמין בבורא עולם. האדמו"ר מקוצק אומר, כמו שהאדם צריך להאמין באלוקים, צריך להאמין גם בעצמו. כמו שצריך להאמין באלוקים שברא את העולם, צריך להאמין בעצמו שיש לו מסוגלות לבנות וליצור ולרומם את החיים שלו לחיים טובים, מסודרים ונכונים.